ברוכים הבאים אל בית בקיש, חיכיתי לכם. בואו, כנסו. לי קוראים שרה יפת. בית בקיש המקסים משמש להשכרה לטווחים קצרים ולאירוח עד שבועיים. הבית המתוק הזה נמצא במושב כפר קיש שבגליל התחתון המזרחי. חבל ארץ פראי, משגע, שהציבור עדיין לא מכיר, והגיע הזמן שלטובת כולנו תכירו. בבית בקיש המקסים, 4 חדרי שינה זוגיים. הבית מאכלס עד 10 אנשים ללינה, ולפעמים אפילו קצת יותר. האנשים שמתארחים בבית בקיש מוזמנים להשתמש במטבח היפה שיש כאן. המטבח הזה מאובזר בכל מה שאנשים צריכים כדי לבשל, לאפות וליהנות כאן ביחד. ובגינה היפה של בית בקיש יש גן ירק, ואתם מוזמנים בהחלט לקחת את הירקות ששם ולהכניס לתוך תבשילים שתכינו בתיאבון. אז בית בקיש הוא מאוד חשוב, אבל לא פחות חשובה זו הסביבה. אתם רואים כאן את רמת סירין היפהפייה, שהיא כולה טבע פראי ולא מופרע. מהצד השני אתם תראו את הר תבור עם הכנסייה היפה שלו והמסלולים היפים שלו. כל האזור הזה מרושת במסלולי טיול נהדרים כמו שביל ישראל ושביל ישו. ואתם מוזמנים לטייל ובסוף היום לחזור לכאן בריאים, שמחים, עייפים ומרוצים. אז אחרי שטיילתם ונסעתם וחזרתם ואתם עייפים, אתם מוזמנים פשוט להתרווח כאן בסלון של בית בקיש, לצפות בטלוויזיה, לנוח, לשתות כוס יין וליהנות מהחיים. ומה שהכי חשוב לי מכל זה, שתרגישו כאן טוב, שיהיה לכם נעים כאן, שתיהנו כאן בבית בקיש. ואני אשמח לראות אתכם.